בשנים עברו דיברנו הרבה בתחילת הפרשה על תרומת המשכן, על דברי רבנו חיים בן עטר, על סדר התרומות. היום בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, נדבר על הכלים של המשכן, שאומר לנו לפי פירושו של הכלי יקר, שכל כלי וכלי מסמל חלק מדרכי העבודה של האדם בעולם הזה, אחד מן הקניינים שיש לו בעולם הזה, ויש בכל כלי רמז לדרך העבודה שצריכה להיות לאדם בעולם הזה. פרשת תרומה, פרק כ"ה, פסוק י', ועשו ארון עצי שיטים, ארון הברית, המאתיים וחצי אורכו, והמה וחצי רוחבו, והמה וחצי קומתו. שמתם לב? כל המידות של הארון חצויות. המאתיים וחצי, שתי אמות וחצי, האורך. המה וחצי, ארוחה וחצי. גובה, המה וחצי, הכל חצי. וציפית אותו זהב טהור, מבית ומחוץ תצפנו. רבותינו אמרו, ידוע, בארון היה שלוש תיבות, הקופסה הפנימית הייתה זהב, מצופה זהב, הקופסה שהייתה מפרידה בין הקופסה הפנימית לקופסה החיצונית הייתה עץ, לא ציפו אותה זהב, והקופסה החיצונית הייתה זהב, ומעלה הבאה הכפורת הייתה גם היא חתיכת זהב, פלטה של זהב. רבותינו שיערו, אתם יודעים כמה הייתה שוקלת הכפורת? 2.5 טון. זה רק הכפורת. היה עובייה 10 סנטים או 8 סנטים, על 2.5 מטר 25 על 75, זה 2.5 טון. כך שאמר אחד שהיה מתמצא בזהב ויודע משקל הזהב, חישב העובי שלה והמשקל 2.5 טון, מכוסה ועוד הקרובים לפחות עוד 2.5 טון, זה כבר 5 טון זהב רק מעליה. הארון עצמו עם השפה שלו מלמטה, זה עוד בערך היה הארון, רק הארון, מעל 7.5 ל-8 טון זהב, רק הארון. אבל מידותיו חצויות, המאתיים וחצי, המה וחצי, המה וחצי, ופנימיותו עץ, לא זהב. ויצקת לו 4 טבעות זהב וכולי, ונתת על 4 פעמותיו ושתי טבעות על צלו האחד ושתי טבעות על צלו השני. ממשיכה התורה ונדלג מעט לפסוק שעוסק בעניין השולחן ונראה את ההבדל. פרק כ"א, פסוק כ"ג, ועשית שולחן. השולחן שהיה במקדש, עצי שיטים, המאתיים אורכו, מספר שלם, שתי אמות, המאתיים אורכו, והמה רוחבו, רוחב, מספר שלם, המה אחת, והמה וחצי קומתו, אבל הבניין, הקומה היא שונה מה. לכן רבותיי, לא נעבור על כל הכלים, אלא נסתפק בשני הכלים הללו, ונעבור עכשיו לדברי רבנו הכלי יקר, ונראה כיצד יש בזה איזושהי דרך בעבודת השם. כי כידוע רבותיי היקרים, שהארון עליו נאמר בשונה משאר כל הכלים, וזה נשים לב, בפסוק י' בפרק כ"ה כתוב ועשו, בלשון רבים. נעבור למה שראינו לגבי המנורה בפרק מה? ועשית בשולחן, כ"ה פסוק כ"ג, ועשית שולחן טהור, פסוק ל"א, ועשית מנורת זהב. וכן על זה הדרך בכל הכלים שבמשכן, ל"ז, ועשית את נרותיה, תמיד ועשית, תמיד זה לשון יחיד, הכלי היחיד בכל כלי המשכן שנאמר בו לשון רבים, זהו הארון דווקא. ולמה? למה על הארון נאמר לשון ועשו? מי אלו שהיו שותפים בעשייה של הארון? האם כל עם ישראל ביחד היו שותפים לעשיית הארון? או שמא היה להם איזושהי שייכות בעצה, בתוכנית? מהו העניין? רבותינו באמת, קודם שנקרא את דברי הכלי יקר, כן כתבו שהיה לעם ישראל כולו שייכות בארון ולא לחינם, כיוון שהארון
הוא עניין שמסמל את התורה, שהרי התורה הייתה נמצאת בתוך הארון. לכך כותב רבנו הבעל הטורים כאן על המקום, הוא מביא שנאמר ועשו בכולם כתיב ועשית, חוץ מבארון דכתיב ועשו, שכל הכלים עשה שלמה כיוצא בהם חוץ מן הארון. ובארון דבר ראשון רק משה רבנו היחיד שעשה ולא אחרים, וכך אמר בכולם כתיב ועשית אתה ועוד, אבל פה רק משה רבנו בלבד הוא זה שעשה את הארון ולא יותר מכך. כך כותב לנו רבנו הבעל הטורים. אבל רצו עוד שאמרו משה על ידי בצלאל, על ידי סיועו של בצלאל. האמת רבותינו כתבו שבצלאל היה לו חוכמה אדירה, אתם יודעים, הוא עוד לא היה בגיל 13, עוד לא היה בגיל בר מצווה, וזכה לבנות את המשכן, וחוכמתו אף עלתה על חוכמת משה. כך רבותינו כתבו שאמר לו בורא העולם למשה לעשות משכן ואז לעשות הרכלים, ומשה אמר לבצלל תעשה כלים ואז תעשה משכן. אמר לו בצלל וכי דרך הבן אדם שהולך קונה רעיתים ואז הוא הולך בונה בית? מי הולך מתכנן מטבח ומתכנן סלון אם אין לו דירה? חכה תראה מה מתאים. אמר לו משה שמה בצל אל היית? כך אמר לי בורא עולם, קודם כל ארון, אחר כך כלים. מה, היית שם? הוא היה עוד לפני גיל בר מצווה. ורבותינו אמרו, יודע היה בצלל לחבר ולצרף אותיות שנבראו בהם, שנבראו בהם שמיים וארץ. ואומר בצלל, אם היה רוצה, היה יכול לברוא עולם. היה לו כוח של ידיעת סוד בריאת העולם. זה לכן השם שלו. אבל מניין זה רבותיי? כרי במאמר המוזכר כבר הזכרנו, בצלאל בן אורי בן חור כותבת לנו התורה. ולמה כאן נעצר היחס של בצלאל? אי אפשר לעלות למעלה יותר בקודש שהיה יהודה וכו'. למה התורה עצרה כאן? כי זהו שרצתה ללמד אותנו רבותיי יקרים התורה הקדושה. ילד קדוש שבגיל 12 ידע את הצירופים שאפשר לברות את העולם ויעשה את כל המשכן בחוכמה אדירה שאין כדוגמתה, זה לא בזכותו. אין מציאות כזו. וכי יכול להיות שילד בגיל 12 עשה איזה משהו שבזכות זה הוא הגיע לדרגה הזו? אומרת לנו התורה, בצלאל בן אורי בן חור, הסבא שלו זה הסיבה. כשחור באו אליו עם ישראל בשעה שחטאו בעגל, רצו לחטאו בעגל, ואמרו לו, עשה לנו עגל, אמר להם, אני לא עושה. אמרו לו, אם לא תעשה, נהרוג אותך. אמר להם שהוא ימות על קדושת השם, וכך היה. הרגו אותו, ולא עשה להם את העגל. כשבאו אצל אהרון, והוא ראה את חור שהרוג, פחד. לא שפחד שיהרגו אותו. אחי, מה הם חיי העולם הזה שהם חיים רגעיים, קצרים, חולפים ועוברים, כצל עובר, כצל ציפור הפורח, ואפילו לא כצל בניין לעומת החיים הנצחיים. אז למה שלא עשה, שהסכים ולקח הזהב מהם עד שיצא מה שיצא? אמרו רבותינו, כי אהרון פחד. נהרג חור, הוא נביא השם, והוא כהן. נאמר שחלילה לא עלינו, אם יהרג בבית השם כהן ונביא, אין כפרה לישראל. אמר עדיף שהוא יעשה את העניין הזה של העגל, ינסה לפתור את הבעיה, אבל אפילו אם יקרה חלילה, עדיף שיעשה ולא יארגו אותו, כי אם יארגו אותו לא יתכפר להם. אבל בורא העולם משלם. אמר בורא העולם לחור, אתה היית מוכן למות בשבילי? אתה היית מוכן לתת את החיים שלך כדי לקדש את שמי? חייך, אני אעמיד ממך נכד שעוד יקדש את שמי בכל העולם ויבנה בית שיהיה מקום להשראת שכינתי. לא בזכות בצלאל, אלא בזכות הסבא שהיה לו. רבותיי, זה יסוד שאדם צריך לדעת. האדם צריך לדעת, ילדים טובים, צדיקים, בעלי מידות טובות, רק על ידי תפילות ומסירות נפש. לא חייב חלילה למות על קדושת השם. אדם יכול לחיות על קדושת השם. ורבנו חיים בן עטר כבר גילה לנו ואמר שהחיים על קדושת השם הם יותר קשים מלמות על קדושת השם, כי למות זה ברגע, והאדם הולך לעולם הבא. דרך
אגב, במאמר המוסגר עוד נפתח, אם אתה כבר מזכיר הקירובים, אתם יודעים, פעמיים בתורה מוזכרים הקירובים. פעם בפרשת בראשית כתוב שהשם סילק את האדם מגן עדן, שם שם את לעת החרב המתהפכת הקירובים. כך כתוב שם לשון הפסוק קירובים. וכאן אצלנו בתורה גם כתוב קירובים. שם הרש"י בספר בראשית בייר מה זה קירובים? מלאכי חבלה. ואצלנו פני תינוק. השואל הרב מהר"ם שפירא מלובלין, בעל מייסד הרעיון של הדף היומי, הוא אמר, למה פעם אחת רש"י כותב שקרובים זה מלאכי חבלה, פעם אחת קרובים זה פני תינוק, טהורי וזקים? למה זה? הוא אמר, זה פשוט. אצלנו בפרשה, איפה הם נמצאים? על ארון הברית, על הספר תורה. אם הילד נמצא עם תורה, זה פני תינוק. אבל אם הילד יצא והוא נמצא על פתח גן עדן, זה כבר מלאך חבלה. כך היה אומר המהר"ם שפירא. איפה שמת את הילד? זה הכל. שמת אותו במקום של תורה, תראה ממנו פני מלאך. חלילה על ההפך, אל תתפלא. בדורות, לפני כמה שנים, היה אחד מן המשכילים שהחליט שהוא שולח את הבן שלו ללמוד באוניברסיטה בסנט פטרבורג, ברוסיה. בא אליו אחד מגדולי ישראל שבאותו הזמן, זה לא היה כמו היום הזה, ממש אתה הולך בין הגויים, אין שום זיקה ליהדות. אמר לו, תשמע, חבל על הילד, שלח אותו לישיבת וולוז'ין. אמר, לא, צריך שילך לאוניברסיטה, ושלח אותו. עברו שנים, חזר משם ללא כיפה, ללא דת, אוכל נבלות וטרפות, ומעשן בשבת, והאבא מוכה, הללי לי, היה אויה לי, ומצטער. אמרה לו אשתו, מה חשבת? שילך לסנט פטרבורג ויחזור כמו מוולוז'י? זה לא עובד ככה. שלחת אותו לשם, אתה תדע שיש תוצאות. אתה לא יכול לעשות את כל אשר בדעתך ולצפות עוד שייצא מלאך השם. זה לא עובד כך. האדם צריך לדעת, כדי שיהיו פני קירובים, צריכים שיהיו על התורה ועל העבודה. זה היסוד. אפשר שיהיה לאדם הכל, אבל שהתורה תהיה מרכז חייו. אחד מהעשירים הגדולים כאן, בארצות הברית, או בתקופתו של השם יקום דמו, רבי חנן וסרמן, היה תורם המון לישיבתו. כשהרב היה מגיע אליו, היה נוהג בו כבוד מלאכים, והייתה לו משפחה לתפארה, וכל בניו, כל נכדיו, כולם יראים ושלמים, ועושר אגדי, עד היום, במשפחה, לא זוכר שם המשפחה. כשפעם אחת הגיע הרב, רבי חנן וסרמן, אליו הביתה, וזה היה חורף קשה, היה שלג ובוץ, עוד לא היו הדרכים סלולות אפילו כמו היום. הוא חס על השטיחים, שם הכל שטיח, $100,000 ברצפה, מה ייכנס לו עם בוץ, יערוס לו את השטיחים? מה עשה? צריך לבוא? חשב, איך ייכנס אצלו לבית? אחר כך נזכר, יש דלת שירות מאחורה במטבח, איפה שהלך משם, דפק בדלת, הבת הייתה במטבח מכינה קפה, פתחה, היא רואה את הרב. מה הרב עושה כאן? הכניסה אותו, אמרה, רצה לאבא, אומרת לאבא, אבא, הרב אלחנן וסרמן בדלת של המטבח, הוא רץ לשם. אומר לו, מה אתה עושה? אתה הורס לי את החינוך! אתה הורס לי את החינוך! לקח אותו, הסתובב מחוץ לבית, פתח את הדלת הראשית, הכניס אותו לסלון, עם הבוץ, עם השלג, על הספות. הוא אומר, מה אתה עושה? הוא אומר לו, תשמע, אני כל הזמן מחנך את הילדים שלי שכל העושר הזה הוא כלום לעומת התורה הקדושה. התורה זה מעל הכל, ואתה עכשיו בא לי מהמטבח. מה תבין הבת? שהשטיח יותר חשוב מהתורה? לא, תבוא מהשטיח, תדרוך עליו, אבל תדאג. זה מה שאני רוצה ללמד אותם. יש כסף, למה? השם חנן, למה לא? אבל שחלילה לא יטעו וישנו את סדר העדיפות והחשיבות. שלא יחשבו חלילה זה קודם לזה, לא. יש גם זה וגם זה עדר, אבל זכו לשני שולחנות. אבל שידעו עיקר מטרת ומעלת התורה. אומרים לנו רבותינו, למה כתבו על אהרון ועשו? כותב לנו כאן שהכלי יקר מלמד התלמיד חכם, מלבד זאת שאמרנו שהאהרון היה כלי שעשה אותו רק משה רבנו ואף אחד אחר לא, עוד הוא אומר שיש עניין שהאדם יהיה שותף, כל עם ישראל יהיו שותפים בעשיית אהרון, דווקא כי זה התורה הקדושה. ובתורה הקדושה צריכה להיות שייכות לכל עם ישראל. לכן בארון דווקא כל היהודים השתתפו. יש מי שאומר שבאמת כל אחד השתתף במשהו, ויש מי שאומר שכל אחד נתן משהו, ויש מי שאומר שכולם רצו לסייע, אבל לכולם היה שייכות בארון הברית. כי התורה זה נחלת כלל.
לכלל ישראל. אי אפשר שהתורה תהיה רק לקבוצה מסוימת. אלא התורה זה לכולם, לכך נאמר עליה ועשו ירמו שכל ישראל משתתפים בעשיית הארון. וכך כותב גם דעת הזקנים מבעלי התוספות. אלא ששואלים רבותינו, הרי אתם יודעים שהגמרא כותבת במסכת בבא בתרא שהרוצה להחכים ידרים. אתה רוצה להחכים בתפילה, תיקח לך זווית קטנה דרומה. אתה רוצה להעשיר, קח לך מעלה קטנה צפונה. ואל תחשוב יום אחד תעשה ככה ויום אחד תעשה ככה. כי בסוף מזה ומזה תפסיד, תצא קרח מכאן ומכאן. אתה צריך להחליט אם אתה הולך דרומה או אם אתה הולך צפונה. אחת לכאן ואחת לכאן. אבל עליך לזכור רבותיי, כי היצר הרע נקרא צפוני. ככה הגמרא כותבת במסכת סוכה. הרחק נע מעליה חברת כת הצפוני, אנחנו אומרים בפיוט. מי זה? זה היצר הרע. כשאתה לוקח צפונה, זה עושר, אבל יש גם ניסיון גדול מאוד בעושר. הוא ניסיון עצום וקשה. אז אם אתה לוקח צפונה, תחשוב טוב מאוד לפני כן. דרומה זה התורה, אבל במנורה כתוב ועשית. למה במנורה לא כתוב ועשו? הרי הגמרא כותבת, אתה רוצה להחכים ידרים. אמרו רבותינו, כיוון שהגמרא כותבת לנו בכמה וכמה מקומות, הגמרא במסכת מגילה כותבת, אם יאמר לך האדם, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. יגעתי ולא מצאתי, אמרנו אל תאמין. לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. יגעתי ומצאתי, תאמין. את הגמרא והנמילה בדברי תורה. רק בתורה זה נאמר, כי יש הרבה אנשים לא עבדו כלום, וזכו פתאום בזכייה גדולה. מה אתה אומר שיש, שאין מציאות שלא יגעתי ומצאתי? כמה אנשים זכו בזכייה ולא עשו כלום, רק מילאו טופס וזכו במיליונים. יגעו בשביל זה, תרחו בשביל זה. אומרת הגמרא הנמילה בדברי תורה, רק בדברי תורה אין מציאות שלא יגעתי ומצאתי. אין דרך. אין דרך לגדול בתורה בלי יגיעה. אין מציאות שתזכה לשפע רוחני וחוכמה בלי שתשקיע בתורה. אבל אומרת הגמרא, הנמילה לאוק מגרסה. לזכור את התורה זה רק בורא עולם עוזר לבן אדם. אבל חידודה, זה אומר להתחדל, להיות יותר חריף, זה כן תלוי בך. אם אתה תשקיע, תהיה יותר חריף. לזכור, אתה יכול ללמוד כמה שתרצה, אם השם ירצה, תזכור. אם לא ירצה, לא תזכור. כך הגמרא כותבת. וכותבת הגמרא במקום אחר במסכת נידה ודף עין, שאלו, מה יעשה האדם ויחכם? אמר להם, שאלו את רבי יוסי, אמר להם, ירבה בישיבה. שב כל היום תלמד, תהיה חכם. אמרו לו, הרבה עשו כן ולא עלת בידם, אלא יבקש ממי שהחוכמה שלו. אז מה לעשות? להתפלל להיות חכם או ללמוד? אומרת הגמרא, באלוהה לסגיה. מה רצתה התורה ללמד אותנו? רצתה התורה ללמד אותנו בתורה הקדושה, הכלל הוא כזה. אתה יכול להיות עמל ויגע, הרבה. ובסוף השם פותח לך, אבל הוא פותח לך בכלל ממקום אחר לגמרי. מי שהיה רגיל או רגיל בלימוד הגמרא יכול לראות את זה הרבה. האדם יש לו סוגיה קשה, איזה קושיה שהוא לא מבין. יושב, עמל, שעות. פתאום בא לו תירוץ במוח. אומר, איך לא חשבתי על זה עד עכשיו? מה עשות? זה התורה הקדושה. אומר לך, בורא עולם, אתה תעמול, אני אתן לך את התורה במתנה. לכן באה התורה כאן ללמד אותנו. מצד אחד כולם צריכים להשתתף ועשו ארון הזה. כולם משתתפים בארון. מצד שני, את המנורה מי עשה? אף אחד. זרקו את הזהב ויצא המנורה. זה בורא עולם רצה ללמד אותנו. כולם תעשו! אני אביא לך את התוצאה. אתה תעמול, אני אתן לך ברכה. החוכמה תבוא ממני. בפתע פתאום, זה יסוד היהודי שידע, עיקר עבודתו היא בעמל התורה. לאחר מכן זוכה האדם ומקבל הכל במתנה, וזהו שנאמר, וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות. דרשה הגמרא, אם אתה עושה את עצמך כמו מדבר בשביל התורה, מבטל את הרצונות, מבטל את כל ההפרעות, כמו מדבר, אתה זוכה שהתורה מתקבלת אליך במתנה. ואל יאמר האדם, אני כבר מאוחר לי, כבר עברתי שנים, אתם יודעים, אמרתי לכם פעם, יש אחד מגדולי גדולי הפוסקים, קוראים לו הרקנתי. אתם יודעים באיזה גיל הוא התחיל ללמוד? 80 הוא התחיל ללמוד תורה. והוא חיבר מעל 40 ספרים. והשולחן ערוך מביא אותו בכמה מקומות. 80 הוא התחיל ללמוד. זה היסוד.
ממדבר מתנה. רק תתחיל. תתחיל, אני כבר אסייע בידך. אתה לא צריך לדאוג מה יהיה. גיל 80, מה כבר יצא ממנו? יצא, גם יצא מגדולי הפוסקים שלנו. הרי קנאתי. אומר לנו הכלי יקר בעניין הכלים של המשכן ובעניין המנורה, רבותי היקרים. אם הוא היה אומן, אתה מתכוון? אינני יודע. אפשר. אומר לנו הכלי יקר, ועשו אהרון עצי שיטים. במעשה המשכן וכל כלה ודיני עשייתם כבר נמצאו פרטי דיני וכולי בתלמוד. הוא מעריך בזה בתחילה. ולאחר מכן כותב לנו הרב, מכל מקום, במקום שמצא לדרוש קרוב לפשוטו לא הניח מלבערו, שכן פרשה זו פירש מזבח נחושת לחפר על מצח נחושה, הוא מעריך מעריך. והקרוב אליי בזה, לפי שאמרו חכמים במעלות הבית למעלה ממך. יש לנו שלוש כלים במקדש שהם מרמזים על שלוש בחינות בעם ישראל, שלוש כתרים. הכלי הראשון זה אהרון, שולחן ומזבח. אהרון רמז למה? לתורה. השולחן רמז למה, רבותיי? שולחן של לעושר. והמזבח רמז למה, רבותיי? קרים ג' כתרים, כתר כהונה, כתר תורה וכתר מלכות. כי שלושה כלים היו חלוקים. אהרון היו כל עמותיו שבורות, המזבח היו כל עמותיו שלמות, והשולחן היו מקצתן שבורות ומקצתיו שלמות, והלא דבר הוא. אומר רבנו הכלי יקר, אם נעיין, נראה שבכלים יש חילוקים. אהרון, הכל חצאים. המאתיים וחצי, אמה וחצי, אמה וחצי. השולחן, המאתיים. אמה, אמה וחצי. המזבח, כולו חצוי. חצי, חצי, כולו שלם, מכילה. המזבח כולו שלם. למה? למה כך? אומר לנו הרב, והקרוב אליי לומר בזה, לפי שאמרו חכמים במעלות, הבית למעלה ממך. כשאדם יהודי רוצה לבדוק את דרגתו בעבודת השם, איך אני בתפילה? איך אני בתורה? איך אני בחסד? איך בודקים? בשמיים? ממעל. כל מה שקשור לשמיים, תסתכל מי מעליך. אל תגיד, תשמע, אני בא כל בוקר לתפילה, זה בכלל לא בא. מה, אני בא כל יום לשיעור, הוא בכלל לא מגיע. לא. בשמיים, ממעל, תמיד מי מעליך. זה בכל מה שקשור לשמיים. אתה רוצה להתקדם? אתה חייב תמיד לשאוף למעלה. תמיד לראות מי נמצא דרגה מעליך, ולנסות להגיע גם אליו. זהו שאמור אבותינו, קנאת סופרים תרבה חוכמה. בעניינים של רוחניות, תמיד תחפש לראות מי יותר טוב ממך. ותגיד, אם הוא יכול, גם אני יכול. לכן אהרון, שהוא רמז לתורה, הוא תמיד חצוי ללמד אותך, בן אדם. אתה רוצה לגדול בתורה? אתה רוצה שייכות בתורה? אתה חייב תמיד להרגיש חצי. תמיד יש לי עוד איפה להתקדם. אם יבוא האדם ויאמר, אני כבר מספיק, עשיתי, יש אחרים שלא עשו כלום, הרי הוא פה בתחילת נפילה. לכן אומר לנו רבנו הכלי יקר, כי על ידי זה ידמה בנפשו, כי הוא חסר מן השלמות ולא הגיע למדרגת חברו, ויבוא להתקנות בו, ויוסף השלמות חוכמתו, כי קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל בענייני העולם, השולחן את מה מרמז? כי ענייני העולם, עושר, שולחן זה עושר, זה פרנסה. אומרת לך התורה, דהיינו, כל הצלחות הגופניות, כעושר וכבוד, הסתכל במי שהוא למטה ממנו, והוא שנאמר, בשמיים, ממעל, ועל הארץ, מתחת. אתה רוצה לשמוח במה שיש לך בעולם הזה? מי פחות ממך? הנה הוא גם זה אין לו, ברוך השם לי יש את זה לפחות. אם אתה בשמיים תסתכל מתחת ובארץ מלמעלה, לא תגיע לשום מקום. תהיה רק בצער ובעוגמת נפש, הקינה תגדל ולא תשיג שום מעלה. כי בזה שתסתכל בגשמיות ממעליך, אם לא מגיע לך, לא תשיג את זה. ומה הועיל עליך קנאתך? מלבד זה שהוריד עליך את השמחה במה שיש לך. ואמרתי לכם כבר כמה פעמים, שהיה איזה יהודי אחד שהכרתי אותו, רואה חשבון, מוצלח, משפחה טובה, שלושה ילדים, צעיר, בית טוב, הכל טוב. יום אחד הוא מגיע לבית כנסת, סוף שבת, עצב. מה קרה? מה קרה?
אחרי כמה ימים הוא יגיד לך את האמת. היה כנס מחזור, איך שאומר. באו כל החברים מהתיכון או מהצבא, מהישיבה, מההסדר. אומר, ופתאום, אני חשבתי, אני עורך דין, רואה חשבון בגיל 35, אישה טובה, שלושה ילדים, בית, הכל טוב. אמרתי, איזה יופי, יש לי חיים טובים. אני הולך לשם, ההוא סמנכ"ל, ההוא מנכ"ל, ההוא יש לו חברה. אני בסך הכל רואה חשבון. כל השמחה עזבה אותו. זה לא רעה חולה. זה קנאה. קנאה זה כך. אין בה שום תועלת, אין בה שום הישג. רק דבר אחד. היא הורסת לאדם גם את מה שיש לו. בעוונות. לכן רבותינו אמרו, וכך אמר רבנו המכתב מאליהו, לא תמצא אדם שמח שיש בו מידת הקנאה. כי אם יש באדם מידת הקנאה, לעולם לא תהיה לו שמחה. שמחה של רגע, עד שירת השני, ועוד פעם תמלא בצער. כמו שאמרתי לכם, בחור צעיר שהכרתי, זה בפועל קנה מכונית בארץ, ושילם עליה עון עתק, ושמח בה כמה ימים, עד שהשכן שלו קנה את אותה מכונית עם תוספת שהוא לא הזמין. גג נפתח, סנדרוף, לא הזמין. נגמר, כל השמחה הלכה. כל היום הוא מקטר, למה לא הזמנתי ככה גם אני? חבל, התקמצנתי, עוד לא 5,000 שקל, הייתי קונה. זהו, הלכה כל השמחה. אבל יש לך מכונית חדשה. אין, הלכה השמחה. זה הרעה של הקנאה בעוונות. אומר לך בורא העולם, בשולחן, תמיד תהיה שלם. מה הכוונה? לא תמיד, ברוב המידות. תמיד תשמח במה שקיבלת. יש לך המתי, יש לך מה, ברוך השם. אחרים גם זה אליהם. זה מה שרצה בורא העולם ללמד לרבי עקיבא בשעה שהוא היה שם במתבן עם אשתו. זאת הייתה מבת מלאכים. מה שלח? לא שלח לו יהלום, לא שלח לו כסף. תעזוב, לא שלחת את אליהו הנביא, לא תביא יהלום, לא? בא אליהו הנביא, תביא לי קש. למה? רצה בורא העולם. הוא ידע, זאת היא באה מבית של מלאכים. מה שלא תיתן, תמיד יחסר. רצה ללמד אותה, את רוצה לשמוח? תדעי, יש מי שפחות ממך. זה העניין של השולחן. אומר לנו הרע, ובסיבה זו ישמח בחלקו, בראותו כי יש לו רב יותר מן הרבה אנשים, וכמו שאמרו המתפלל, ייתן עיניו למטה, וליבו למעלה. זה המתפלל לצורכי הנפש והגוף. ליבו, הרואה הרבה חוכמה, זה יהיה למעלה. אבל עיניו, שהן משוטטות בארץ, ותמיד העיניים רואות מה יש לזה, רואות מה יש לזה, העיניים יהיו למטה. הלב הוא חוכמה למעלה. זה אומר לך הרב הכלי יקר, והתפלל אל השם להטות לבבו אל החוכמה שיגיע וכו', ועיניו הרואות בחמדות הגוף המוחשות, ייתן במישהו למטה ממנו במדרגה, ואז ישמח בחלקו ולא יבקש ריבוי עושר, שכן שלמה אמר, רש ועושר אל תיתן. שלמה המלך התפלל לבורא עולם ואמר, הוא רוצה להיות אדם נורמלי, לא עשיר מדי ולא עני מדי, רש ועושר אל תיתן, תן לי להיות אדם נורמלי. ביקש שלמה המלך, הוא ידע, מכאן ומכאן אתה נמצא בסכנה גדולה. ועל כן, היו כל האמות הארות שבורות. למה הארון? המאתיים וחצי, אמה וחצי, אמה וחצי. להורות שכל אדם ידמה בנפשו כאילו הוא חסר מן השלמות. אתה רוצה לגדול? תמיד תרגיש שלא עשית מספיק. באלה פלאים, רבותיי. דווקא הגדולים שלנו תמיד הרגישו שהם לא עשו. והאחרים מרגישים אנחנו צדיקים גמורים. רבנו הקדוש, יש לנו גדול ממנו, ענק, כל תורה שבעל פה, הכל זה רבנו הקדוש. לפני שנפטר הוא התחיל לבכות, אחז את הצבחה, בכה בדמעות. על מה אתה בוכה? רבי יוחנן בן זכאי, בוכה, על מה אתה בוכה? הם כולם בכו, הם בכו לא על זה שהם עוזבים את העולם, הם בכו על זה שלא הספיקו לעשות מספיק, על זה הם בכו. הרב שטיינמן שיהיה בריא, שמאריך ימיו, מורזים לו מזוודה כדי לנסוע לארצות הברית, ועם טיסה פרטית ועם עשירים אחריו, לא חסר כלום. כבוד הרב, חולצה זו, נעליים אלו, הוא בוכה. על מה אתה בוכה הרב? אמר להם, אם אתם כל כך דואגים לי על חולצה, על נעליים שלא יחסר ושמה וכי אפשר לקנות, כמה אתם חושבים על כל בגד, על כל פרט? עוד מעט יש נסיעה ארוכה, הוא אמר, טיסה גדולה והמזוודה ריקה. הוא בכה. הוא בוכה, הוא כל היום מתקדם, הוא לא שבע, הוא לא מרגיש סיפוק במה שעשה. תמיד חסר, זה עבודת השם. תמיד לרצות להשיג עוד בעבודת השם. אף פעם לא עשית די, אף
פעם לא עשית מספיק. כשהאדם מתחיל ללמוד, כשהאדם מתחיל לעשות ברצינות, הוא מגלה כמה הוא חסר בעשייה. זהו אהרון, רבותי היקרים. כי כל עמה חסרה מורה, הדבר חסרה צריך שימלאנו חסרונו. כן ייקח חוכמה מאין תימצא. אומר לנו, ממי שחושב את עצמו לאין וחסר. החוכמה, אתה יודע מי חכם? מאין. אם אדם מרגיש את עצמו אין, הוא חכם. אבל אחד שמרגיש שהוא חכם, הוא לא חכם. זה היסוד. אם אדם מרגיש שהוא לא חכם, הוא חכם באמת. ולמה? כי אחד שמרגיש שהוא לא חכם, הוא תמיד רוצה ללמוד. אם הוא תמיד רוצה ללמוד, הוא תמיד יתקדם. אבל אחד שמרגיש שהוא כבר חכם, הוא לא מחפש ללמוד. אז הוא לא מתקדם, עד הרבה הוא יורד, כי כבר העולם ממשיך והוא נשאר במדרגתו, במעלתו. זה מה שלימדה אותנו התורה. אתה רוצה קניין תורה, תהיה כמידות הארון. תמיד חסר ותמיד שואף ליותר. אבל לא במי שהוא חכם בעיניו התועה בעצמו לומר שכבר הגיע על תכליתה. כי איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. זה הגדלות. האדם חכם זה מי שיכול ללמוד מילד. מי שיכול ללמוד אפילו משוטה. זהו שאמור אבותינו ששלמה המלך ויחכם מכל האדם אפילו מן השוטים. מה יש להיות יותר חכם משוטה? זה חוכמה. יבואו יגידו לך, אתה יודע, הרב הזה כל כך גאון. המשוגע הזה הוא יותר חכם ממנו. הרב יותר חכם מהמשוגע הזה. זה הגדרה לחוכמה, זה ביזיון גדול. אז איך זה שהגמרא אומרת, ויחכם שלמה מכל האדם, אפילו מן השוטים, ומה רבותה? רבותינו אמרו, לא כתוב שהיה יותר חכם מהשוטים, אלא ויחכם, למד מהם חוכמה. זה הייתה חוכמתו של שלמה. גם אם משוגע הוא ידע מה יש ללמוד. זה האדם חכם מאוד. כל דבר שהוא רואה בחיים הוא לומד, הכל. כשרבי ישראל מסלן שמע את אותו סנדלר, מתקן נעליים, הוא למד את הפתגם שבכל העולם אומרים. הוא אמר לו, סנדלר, סנדלר, שתיים בבוקר, נעליים תתקן מחר. אמר לו, יחר כבוד הרב, כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן נעליים. פתגם מעניין. אבל הרב לקח את הפתגם הזה וכל הלילה, כל הלילה, חזר עליו אלפי פעמים. כל זמן שנר הנשמה דולק, נר אדוני נשמת אדם, אפשר עוד לתקן את המידות. ואת המעשים. כל זמן שהנר הנשמה, זה אדם שלומד מסנדלר. אחד היה אומר, טוב, הבנתו את המסר. הנר דולק, אפשר לתקן העליים? לא. הוא למד מהמשפט מוסר לחיים שלקח אותו איתו והתעלה בעבודת השם. אמרתי לכם מה שאמר רבי דוד פינטו, שיהיה בריא, מה שהוא לימד אותנו. שהוא אמר, היה עקבי שהוא ראה אותו נופל לו מהקיר, יורד, עולה, יורד. אמר, למדתי ממנו מוסר. למדתי שבעבודת השם, גם אם אתה עולה ונופל, אל תתייאש, תמשיך לעלות, גם אם זה נראה חוץ שבכלל לא... איך אתה רואה את העכביש תפוס? העכביש נופל, הוא נראה באוויר. חוזר ועולה, עוד פעם נופל, חוזר ועולה, עוד פעם נופל, עד שהוא בסוף בונה לו איזה כן. ככה צריך יהודי להיות. אתה עולה ונופל, עולה ונופל, אל תדאג. אתה כל מה שאתה עדיין ממשיך לטפס, אתה במצב טוב. בסוף יהיה לך שמה איזה כן שתשב עליו. רבותינו לימדו, זה הסתכלות של יהודי חכם. מעכבי שהוא לומד חוכמה, לא צריך לנקות עכשיו. יש פה עכבי צריך להוריד אותו. נכון, אבל תלמד חוכמה מזה. זה הנהגה יפה של האדם שמתבונן. כל דבר בחיים רבותיי אפשר ללמוד. כל דבר בחיים אפשר להתבונן. הבעל שם טוב הקדוש היה אומר לתלמידיו, הוא אמר להם את זה, מכל דבר בחיים אפשר ללמוד עבודת השם. ואז יום אחד התלמידים שלו אותו יום הלכו בדרך והנה רץ להם איזה גוי מבושר אומר להם טבע לו העגלה בתוך ביצה שיבואו לעזור לו והם מסכנים, תלמידים ענוגים מה להם ולמשוך עגלות וכי יש להם כוח לדברים האלה אמרו לו אנחנו לא יכולים אמר להם הגוי אין מצב שאתם לא יכולים אתם לא רוצים והם הלכו פתאום תלמיד אחד תופס את השני, אומר, אתה שמעת איזה מוסר הוא אמר לנו? שמעת איזה מוסר הוא אמר לנו? אומר לו, מה? אומר לו, הוא אמר, אין בעבודת השם מציאות שאתה לא יכול. אם תרצה, בסוף זה יהיה. ראינו את זה היום בפה ליועץ. הוא אומר לך, והדבר הקשה, גם אם הוא הכי קשה שיהיה, הכי קשה, אם תרצה, זה כבר לא יהיה קשה. לא יקשה לך שתרצה. והדבר הקשה לא יקשה לך שתרצה. זה הכל. אתה רוצה, זה יהיה בסדר. אומר לנו הרב, זה היסוד.
זה מה שלימדה אותנו התורה לגבי אהרון. החושב שהוא חסר מן החוכמה והוא צריך עוד להתלמד, וכן בידיעת מציאות השם יתברך, תכלית הידיעה. רבותיי, כמה אדם יכול לקנות ידע וקשר בבורא עולם? יש לנו מצווה, אתם יודעים? חייב כל אדם להידע ולהאמין שיש שם מצוי ראשון. זה הרמב״ם כותב ביסודי התורה. ובהלכות, מספר המצוות, הוא כותב לך אחרת, כל אדם צריך להאמין ולהידע. פעם אמר להידע ולהאמין, פעם אמר להאמין ולהידע. איך לי? ומעריכים בזה הפוסקים. אבל למדו רבותינו שיש לכל יהודי חובה ללמוד על אמונה כדי לחזק את האמונה. זה מצווה מהתורה. כמה פעמים אנחנו משתדלים לקרוא ספרים או לראות איזה תוכניות, אפילו סרטונים יפים על הטבע, על פלאי הטבע, שדרכם האדם מתפעל ורואה את גדלות הבורא בעולם. זה מצווה. חייב. איך תכיר את גדלותו של הבורא אם לא כל הזמן תראה דברים שיעוררו אותך להגיד איזה דבר, איזה פלא? זה מצווה מהתורה. אומר לנו הרב, אם אדם ירגיש, מה, אני כבר מאמין, זה בסדר, מה, צריך עוד לשמוע? כן. לא תחזק את האמונה שלך, לא תתפעל, לא תקנה לך עוד דרגה בקשר לבורא ברוך הוא. הרמב״ם כותב, וכיצד היא הדרך לאהבתו ולהירתו? בורא עולם מצווה, ואהבת את השם אלוהיך. שואל הרמב״ם, איך אתה יכול לצוות על אהבה? אתה אומר לי, תאהב אותו. כך חביבי, לא אוהב אותו. תאהב אותו. אבל אני לא אוהב אותו. אתה חייב לאהוב אותו. ואהבת. אם אני אוהב, אתה לא צריך להגיד לי לאהוב. אם אני לא אוהב, מה יעלו שתגיד לי לאהוב? אהבה זה לא דבר ששייך לצוות עליו, שואל הרמב״ם. שואל הרמב״ם גם על בורא העולם, איך אפשר לצוות ואהבת את השם אלוהיך? גם בחינה. אבל זה שייך, אם כך, לבני התורה, נכון, לנו זה שייך דרך זה להגיע לחוכמה, ומה נעשה עם אלו שלא שייכים בזה? אומר הרמב״ם, וכיצד היא הדרך לאהבתו ולהירתו? כאשר יתבונן האדם בברועיו ובמעשיו, לא כל לשונו, הנפלאים, הנוראים, העצומים וכו'. מיד, אומר הרמב״ם, מיד, אם אתה מתבונן בעולם, אם אתה מתבונן בבריאה, אם אתה מתבונן בפילי הבריאה, מיד, אומר הרמב״ם, תוצאה, הוא נרתע לאחורה, ורואה עצמו כבריאה קטנה ושפלה וכו', ומתמלא כולו באהבה. אומר הרמב״ם, אתה יכול להיות אוהב את השם המון, אבל אתה חייב כל הזמן להתבונן. כל הזמן אתה חייב להתבונן. אי אפשר בלי להתבונן להיות אוהב השם. היה אומר הרב פינקוס, אפילו אם אדם יישב וילמד הרבה פעמים ספרים שהם, כך כותב רבנו חובת הלבבות, אתה יכול ללמוד, אבל אם אתה לא תתבונן בנקודות הנצרכות, אתה לא תגיע לאהבת השם. אתה יכול לדעת את כל השס. כי כדי להגיע לאהבת השם, הרמב״ם כתב, יש נוסחה אחת, תתבונן בבריאה. תתבונן. הרב שח פעם לקח תפוז, וכולו בהתרגשות, באו אנשים חשובים לבית. הוא אומר להם, אתם רואים את זה? זה הוכחה שיש בורא עולם. מה יש לו זה? תפוז, מה הוא רוצה? והוא כולו בהתלהבות. אמרו, מה הוא מדבר? מה הוא רוצה? אמר להם, בוא אני אראה לכם. חילף את התפוז. אז עוד הקליפה עכשיו. אומר להם, שמת אלף כולו פלחים. למה? אומר, תחשבו שכל התפוז היה רק חלק אחד וכולו מיץ. אם היית נוגס, מה היה קורה? אף בכל מקום, כולך מתלכלך, היית יכול לאכול תפוז? לא. ועכשיו קילף להם הרב את הפלח. בתוך הפלח אתה מוריד לו את הקליפה, כמה בקבוקונים קטנים יש? מאות! מאות בקבוקונים! כל אחד עם מיץ. לכל אחד יש עטיפה משלו. וגם זה כדי שלא יעוף לך, גם אם זה היה רק זה מיץ, יעף לך מהפה. אומר להם, תגידו אתם, זה לא הוכחה שיש בורא עולם? מי להסתכל על תפוז? כמה אכלנו תפוזים? מישהו חשב על זה פעם? איזה יופי, תראה, רק מהשיניים, כמה אפשר לדבר שנים, לא לגמור, אבל למה התוכנות מאחורה והחותכות קדימה? זה כל אחד מבין הרי, אבל מתי חשבנו על זה בפעם האחרונה? תחשבו, היו התוכנות קדימה, והחותכות אחורה. איך זה היה נראה? היית חותך את הגזר מפה, שם את הגזר מאחורה, ובא ללעוס, הכל יוצא החוצה. איך זה הסתדר? בדיוק. אף אחד לא יצא לו תוכנית קדימה. אין כזה דבר. כמה אדם יכול להתבונן? רק בעצמו, רק בגוף שלו.
אומר איוב, מבשרי אחזה אלוה. תסתכל על עצמך, תראה את אלוקים. איוב, תסתכל על עצמך. דוד המלך כתב בתהילים, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. מתי פעם האחרונה שמעתם את השמיים מדברים? אני לא שמעתי. אז איך דוד המלך כותב, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע? אבל הוא ממשיך, רבותיי. אין אומר, הם לא אומרים, ואין דברים, הם לא מדברים, בלי, בלי לדבר, בלי לומר, נשמע קולם בכל הארץ יצא קבם. תחשבו, דוד המלך כותב, תסתכל על השמיים, תראה בורא עולם. צריך להתבונן. אם לא, אתה רואה את השמיים, איזה שמיים יפים היום? איזה גבר לפיקניק, בוא נצא. זה הסתכלות אחת. רבותיי, החזון איש עליו השלום, אמרו מהתלמידים שלו שהוא הסתכל על פרח והתעלף. מההתפעלות, איזה שלמות, איזה כתיפתיות, איזה מרקם, הוא התעלף מההתפעלות. להבדיל, להבדיל, מיליארד הבדלות, אומרים שאפילו בן גוריון, לזכותו, לנשמתו, יום אחד הוא הלך עם הנהג שלו בשדה בוקר, שם בנגב, פתאום הוא ראה חיפושית, הוא התכופף, הוא מסתכל עליה, והיא הולכת. הוא אומר לנהג, אתה רואה אותה? זו הוכחה שיש אלוקים. הנהג לא מבין מה קרה לו זה. הוא אומר לו, תסביר לי, איך היא יודעת מאיפה לבוא, לאן ללכת, מה לעשות, איך לעשות, ויש חיפושית מפציצה. שמעתם על זה? יש חיפושית כזאת, שיש לה כמו נשק בצד האחורי שלה בגוף, שאם באים לטרוף אותה, היא יודעת לזרוק את הדבר הזה ולהרחיק את הטורף ממנה. אבל אם זה יתפוצץ לה בתוך הגוף, היא תמות. כי העוצמה ביחס לגוף זה כמו פצצה שתתפוצץ בתוכה. והיא יודעת מתי לשחרר את זה, בזמן הנכון, במרחק הנכון. אבל תגיד, איך היא יודעת את כל זה? אתם נמלה? כל היום רצה, הולכת וחוזרת, יודעת לאיפה ללכת, מאיפה לבוא, איפה להכניס אחור. הם בונים לעצמם, כן. כנס בתוך פלא, עולם, איזה מערכת של בנייה, האדריכלים הכי גדולים לא יודעים לעשות מה שהם עושים. מאיפה? במוח כזה קטן? איפה המוח בכלל? בכולה 6 חודשים בחיים. פלא פלאים. איזה נפלאים דרכי האל. רבותיי, צריך לקרוא את זה. אדם צריך שיהיה לו ספרים על מדע, על כל מיני פילי הטבע, שזה מעניין, דברים שהוא מבין בשכל. הוא קורא כזה דבר כל יום קצת. זה ממלא אותו באהבת השם. באהבת השם, אתה מתמלא באהבה לבורא העולם. איזה יופי. אומר לך הרב, זה היסוד. אתה צריך תמיד להרגיש חסר. לא, אני כבר מאמין, מה? אני יודע, מה אתה בא לספר לי סיפורים? אומר לך הרב, חצי. הארון הוא חצאים. חצי בתורה, חצי במידו, חצי באמונה, חצי בידיעת הבורא. הכל חצי. תמיד יש לי עוד מה לעשות. אומר לנו הרב, תחליט הידיעה שנדע שלא נדע. ועל כך היו כל אמות הארון שבורות בערך וקומה ורוחב כנגד 3 הדברים העומדים כנגד משיגי החוכמות. מה הבעיה שמפריעה לאדם להתקדם? קוצר דעת המשיג, אין לו מספיק שכל. עומק המושג, יש לו הרבה שכל, אבל מה שהוא צריך ללמוד זה עמוק מאוד. ודלת וג' אורך ההצעות, יש לו גם שכל וגם עומק, אבל זה הרבה. אומר לך בורא עולם, אל תדאג, אם תרגיש חסר גם בדעת המשיג, גם בדעת המושג וגם בגודל, בכמות, אני אעזור לך להשליט. כי הקומה היינו עומק וכו'. הוא אומר, קומה זה כנגד עומק, נמצאנו, הרוחב זה כנגד קוצר דעת המשיג, והאורך זה כנגד העוצמה האינסופית, הבלי די שיש בתורה. אומר, בכל החלקים אתה צריך להרגיש חסר, בין בעומק אתה לא כזה גאון, זה הקומה, בין ברוחב זה דעת, ובין באורך זה ההיקף. כמה התורה היא ענקית, איזה כיף יש בתורה הקדושה, עד בלידי. אומר לנו הרב, זה היה הארון, אבל השולחן המרמז לכתר מלכות, ולכל הצלחות האנושיות, שולחן זה כנגד ההצלחה הגשמית, עושר, נכסים, הצלחה חברתית, זה השולחן, כנגד המלך. אומר, הוא היה גבוה, היו עמותיו קצתם שלמות, כי כל משכיל ישמח בחלקו, קודם כל תשמח במה שיש לך, מה שהשם נתן לך, וידמה בנפשו כאילו יש לו קול, ואינו חסר לנפשו מאומה, שכן יעקב אמר, יש לי קול. אמנם, עדיין בשולחן היה משהו חסר, היה הרוחב והאורך
שלם, אבל הקומה חצויה. למה? אומר, אמנם קצתן היו שבורות לאורות שלא ישלים האדם תאוותו מכל וכל. אתה לא צריך שהכל יהיה לך. גם אם השם חנן אותך בכל, דבר מסוים תשאיר שלא תתראה. לא כי אתה לא יכול. שיהיה לך איזו שבירה של משהו בתאווה. אם אתה תצרוך הכל, אז נשתפת בה. אומר לך הרב, אלא לא ייתן אל החומר כל אהבת נפשו, אלא צריך שישבור תאוותו, כי מטעם זה נזכר לשון שבירה אצל הלחם, שברו לנו מעט אוכל. למה אצל הלחם אמר יוסף שיעקב שברו לנו? גם כשכבר אוכלים, צריך לשבור את התאווה. תאכל, לא אמרתי לך תאכל, אבל תאכל כמו בן אדם. תעצור כמה דקות, כמו שאמרנו, תענית הרעבד, תתאפק קצת. או אם אתה אוכל, אתה לא חייב לאכול דווקא את מה שאתה הכי אוהב. תיקח את המנה שאתה פחות אוהב. למה? אבל יש לי גם את מה שאני אוהב. כדי לשבור את התאווה. קצת לשבור, הוא אומר. הוא כתיב בשברי לכם מטה לחם, והתבהר זאת עוד בסמוך וכו'. אבל מזבח הקטורת, היו כל המותיו שלמות. למה? מה זה מזבח הקטורת? וכן מזבח העולה, כעניין שניהם להשלים את האדם החסר מצד מעשיו. מה זה מזבח? מזבח זה כפרה. מזבח היה באדם חוטא מקריב עליו קורבן. אומר בורא עולם כאן רמז לאדם, כי מזבח העולם מחפר על גוף החוטא. רצה בורא עולם ללמד אותך, תדע לך בני, אם אתה בא ועושה תשובה, אתה נהיה אדם שלם. גם אם חטאת, גם אם התרחקת, כשאתה בא למזבח, שמזבח הוא כפרה, אתה משלים את עצמך. זה בא בורא עולם לעודד אותנו. נכון, כל אחד יודע את תיקו, כל אחד יודע את כוחו, כל אחד יודע את מעשה. כשהאדם בא ועושה תשובה, נחשב הוא שלם בכל מידה טובה לפני הבורא ברוך הוא. זה רבותי היקרים, אדם צריך לזכור, הוא מעריך בזה הרבה, וזה מאוד יפה, הוא מעריך למה זה מצופה, וזה חסר, וזה כך, וזה כך, כל דבר הוא מסביר בצורה מופלאה. אבל כאן ימד אותנו רבותי שלוש דרכים בעבודת השם. ודרך השגת החוכמה, אף פעם אל תהיה שבע, אף פעם. תמיד תרגיש שאתה חסר. בדרך קנייני העולם, תמיד תרגיש, ברוך השם, ואין צורך להשיג את הכל. וגם אם יש בך יכולת, שבר מעט התאווה. ובדרך התשובה, אל תסתכל על העבר, אלא דע שברגע שעשית תשובה, הרי אתה שלם בעיני הבורא ברוך הוא. כי דרך היצר הרע היא תמיד להזכיר לאדם את העבר. מה אתה? מי אתה? תאמר לו מחילה. אני יודע מה התורה לימדה אותנו. עשיתי תשובה, זך אני בכל מידה טובה. לא, לא משנה מה היה העבר. ועד הרבה, רבי יוסף, אתם יודעים מה שהגמרא מספרת, וזה נסיים. רבי יוסף, רבי שמעון בר יוחאי היה נכד, למדנו עליו ביחד. רבי יוסף בר רבי שמעון, בר רבי אלעזר. והיה אוהב להסתובב במקומות שהם לא מתאימים לבני תורה, ובכלל לבני אדם. אומרת הגמרא, כל פרוצה שהייתה נזכרת בשתיים, משלמים לה שתי מטבעות, הייתה משלמת לו שמונה מטבעות. היו משלמים לו הפרוצות, כסף. היה, שמע הזה רבנו הקדוש, כאב לו. אמר, נכד יש לאותו צדיק ככה מתנהג. הלך, הזמין אותו. בא אליו רבי יוסף, אומר לו, אתה רוצה שיקראו אותך רבי? מה אני רבי? על מה אתה מדבר? אתה יודע איפה אני נמצא? אתה יודע איפה אני עובד? מה רבי? אומר לו, בטח, אתה בעינם של קדושים. אומרת הגמרא, קנה לו גלימה, קנה לו מכה של רבנים, הוציא מודעות, בעינם של קדושים, כבר לא נעים, בעינם של קדושים, לא יכול להסתובב במקומות כאלה. לאט לאט חזר בתשובה. נעשה תנה. רבי יוסי, ברבי אלעזר, רבי יוסי ברבי אלעזר, תנה. מחיה מתים במאמרו. הולך, אומר לו, קום וקם. אומרת הגמרא, עברו שנים, רבי יוסי נהיה תנא, מלמד, לומד, מקיל קהילות ברבים, קדוש וטהור שאין כדוגמתו. נפטר, באו לקבור אותו עם רבי אלעזר ורבי שמעון בר יוחאי. היה נחש על הפתח של המערה, התחילו לרנן. כנראה זה לא הייתה תשובה כזאת טובה, אבל לא מרשים שיקבר איתם. אמרו, זוז, יבוא הבן אצל האב, יבוא הנכד אצל הסב, לא רצה לזוז לנחש, ככה עם רבי אלעזר, אבל בסוף זז. פה לא רצה לזוז, אומרת הגמרא. התחילו מרננים. אומרת הגמרא, תשמעו מה יצא מהשמיים. יצתה בת קול מהשמיים ואמרה, לא, לא שהם גדולים ממנו. הם לא יותר גדולים ממנו. הוא
בצער מערה, והוא לא. הם היו 12 שנה במערה, והוא לא, זה דרגה אחרת. אבל לא בצד שהוא יותר, שהם יותר גדולים ממנו. בדרגה הוא כמו רבי שמעון בר יוחאי. אתם מבינים איפה הוא הגיע? מאיפה הוא בא? כשהאדם הוא מתקרב למזבח, הוא נעשה מידה של למה. זה כבר לא משנה מה היה עברך. לא שזה גדול מזה, העדות של בורא עולם. הם לא יותר גדולים ממנו. רבי שמעון לא יותר גדול מהנכד שלו, רבי יוסי. רבי אלעזר לא יותר גדול מרבי יוסי. ורבי שמעון, בורא עולם משתבח בו בכל יום. אותו דבר רבי יוסי. כשהאדם עושה תשובה, הרי הוא שלם בכל מידה. כוונה שככה האדם צריך להתבונן במה שהיה בעברו. אבל חלילה שלא ירגיש, עשיתי תשובה, מיד יש את הארון, חסר, תמיד תרגיש עוד יש אחד להתקדם ואחד להוסיף. זה מה שלימד אותנו רבנו הכלי יקר, וכדאי מאוד רבותיי להמשיך לעיין בו בשבת, במידות הכלים ובמעשה הכלים בכלל, כיצד הם מנחים ומראים אותנו עבודה בעבודתנו, בעבודת השם. יהיה רצון שנזכה, שיהיו מעשינו לשם שמיים, וכל פעולותינו יהיו על דרך רצון בוראנו, ולא נבוש ולא נקלב לעולם ועד, אמן, כן יהיה רצון. וכאן הקשה אומר, צעק הזו חודקו צעד, אך בא להם תורה ומצוות.